VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל. וואלה, על הכיפק מסתובבת בלילות, וגם את שני קורין כהן שלנו מסתובבת בלילות, אה? בכל מיני מקומות את מסתובבת בלילות. גם את, כן. עכשיו שומעים אותך גם. לכל שנייה מחליפים לי פה מספרים של מיקרופונים, את לא מאמינה, זה קטע היסטרי כזה. אז גם אני מסתובבת בלילות, רק באירועי תרבות ובידור, לא. אוקיי, הבנתי אותך, תראי. בעיקרון, ברגע זה ממש הצליחו להעביר את כל האינסרטים שעשית אתמול, אני מקווה. תענוג, ככה אני אוהבת. אני גם אוהב, את יודעת. אני אוהב שיש פה סדר בדברים האלה. גם אני אוהב לחץ. הרי הקטע שלנו בתוכנית הזו זה לחץ, את יודעת. ברור, זה אדרנלין. גם להשמיע כל כך הרבה מוזיקה, וגם ליהנות מכל הלחץ הזה. אז אתה רוצה לדעת איפה הייתי אתמול? איפה היית אתמול? אז אתמול, בין השוטטויות שלי ברחובות, קפצתי לרידינג 3, שם הופיע דור דניאל. הוא משיק את אלבומו השני במספר שנקרא 10 חודשים. שאלתי את דור הרי כותב את השירים שלו בעצמו ומלחין, חוץ מזה שהוא גם כתב לאחרים כמה להיטים בלתי נשכחים. לגמרי. שאלתי את דור האם יש הבדל בין אומן ששר רק שירים שאחרים כתבו לו, לבין אומן שלוקח חלק אקטיבי ביצירה. ברור, בתור אחד שגם כותב לאומנים אחרים. שנינו עוסקים בחיפוש, שני הסוגים של האומנים. הם בחיפוש אחר השירים, ואני בחיפוש עצמי אחר השירים שאני אכתוב אותם. זה יותר מלחיץ מבחינת הביקורות והיציאה של האלבום? אני לא יודע, כי אף פעם לא עמדתי בצד שלהם, אבל מבחינתי בתור אומן ששירים שהוא כתב לאחרים קודם כל הצליחו, אז הזכוכית מגדלת הייתה הרבה יותר גדולה. והאם יש חשש שלא תעמוד בציפיות אחרי אלבום ראשון שמאוד הצליח? אני פחות מתייחס לציפיות, כי אני יודע שגם קודם וגם עכשיו אני כותב את מה שעובר עליי. ככה שאני לא יכול לרצות אנשים או לשנות משהו בשביל, כי זה מה שאני חווה. אבל לשמחתי הרבה אנשים מזדהים עם זה. זה הזכות קיום שלי כיוצר, בגלל שאני כותב מה עובר עליי. כל עוד אנשים מזדהים עם זה, אז גם לי כיוצר יש זכות קיום. ברגע שלא יזדהו איתי, אז קפוט. קפוט? כן, קפוט. אנחנו יודעים שהרבה שירים של דור עוסקים בזוגיות, במערכות יחסים, כאלה, נכון? מה זה הרבה? זה רק? יש לו את הקטע הזה. שאלתי אותו, האם אתה באמת כל כך למוד ניסיון? לא למוד ניסיון, כתבתי מה החרה עבר עליי. וזה החרה. אז הרבה אנשים מזדהים עם זה, כי כנראה הרבה אנשים אוכלים חרה. כל כך הרבה חרה עברת בזוגיות? זה החרה נקודתי. אבל עכשיו טוב לי, אז זה בסדר. זה היה אינסרט חרה, דרך אגב. מה עוד? אבל עכשיו טוב לו, ויש לו חברה הורסת הבריאות, קוראים לה רונה, והולך להם יופי. ראית אותה? כן. מעניינת? היא מעניינת. היא נראית, כן, כמו שדור אמר, היא נראית טיל. טוב, הוא בטח יבוא איתה לחתונה, נראה אותה שם. בהחלט. עוד אורח מאוד נוצץ שבא לפרגן לדור בהופעה, זה אביהו שבת, אתה יודע מושיקו, בקרוב מאוד הולכת לעלות הסדרה חי בלה-לה-לנד. בדיוק, היא צולמה ב-LA ולוקחים בה חלק בין היתר אביהו שבת כמובן, אלון דלוקו וגם דודו אהרון. הנה זה מה שסיפר לי אביהו על זה. אוטוטו עולה, ממש אוטוטו. היה מגניב לאללה, חוויה מאוד. כולנו היינו די מגובשים, אבל בסופו של דבר, אתה יודעת, כל אחד עם העולם שלו, עם החיים שלו, עם המוזיקה שלו. נייס, כן? כן, טוב. כן, אתה יודע, זו תחרות אחרי הכל. הוא לא חידש לנו יותר מדי, אנחנו צריכים לשמוע, אתה יודע, לראות את זה מה שנקרא. זה יותר ככה... גם אני מצפה לזה. עכשיו, הבא שניכר בדרכי היה עידן עמדי, אז מה אתה עושה פה הערב, עידן עמדי? אני מופיע, אני מתארח אצל דור. לי ולדור ככה יש סיפור שלא כל כך מכירים. הוא העביר אותי באחד האודישנים בכוכב נולד גם. בשלבים הראשונים של האודישנים, נכון? בשלבים הראשונים, וזה הזמן להגיד תודה. ומה עוד מכיל לנו עמדי בימים אלה? עוד סינגל, כעוד סינגל. זה לא הוא? זה לא, או שהשתנה לו קצת הכל? יכול להיות, או כן. שזה לא הוא? ממש מחר שאתם תשמעו את זה כבר יהיה הסינגל השלישי בחוץ, הסינגל השלישי מתוך האלבום, וזהו, עובדים על אלבום בחורה שיוצא לקראת החגים, וברוך השם, טפו טפו טפו, יש עבודה. ואם כבר בסינגלים עסקינן, אז רוני סופרסטאר סיפרה לי שהולך לצאת לה עוד סינגל, ואני שאלתי אם בסופו של דבר הסינגלים האלה הם מובילים לאלבום? כן, בינתיים זה הוביל רק לחתונה. עוד סינגל, כעוד סינגל, כמו מה שיצא כל השנה האחרונה. אבל בוא, היום כשאת מדברת במונחים של דיסקים זה קצת מגוחך, כי דיסקים זה יכולים לבוא בכל מיני צורות, אז אני עוד לא יודעת איך אני אעטוף את כל המוזיקה שלי, אבל העיקר שתמשיך המוזיקה, זה הכי חשוב. העיקר שתעטפי אותה. העיקר שהיא, כן, העיקר ש... ולסיום סיומת, לפני שאני אגיד ביי, עוד מישהו רוצה להגיד לך ביי? שיקו, מה?
ביי. זה היה דור דניאל, וזה מה שהוא מסר לך, הוא מסר ביי. מה זה ביי? זה היי, את יודעת, זה יותר צריך להיות היי כזה. טוב, אצלי זה יהיה ביי. VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל.